הבטחה קיומית שהיום מובנת לכל אזרחי ישראל. תחשבו מה יקרה אם לאיראן יהיה נשק אטומי להנחית על ערי ישראל. תחשבו מה יקרה אם לאיראן היה 20,000 טילים כאלה. לא איך טייסינו מעל שמי איראן. איראן תשלם מחיר יקר מאוד על רצח אזרחים, נשים, ילדים, שהם עשו בכוונה תחילה. אנחנו גם נשיג את יעדינו וגם ננחית עליהם מכה אחת אפיים. הם ירגישו את נחת זרוענו. אני פה בתוך הממ"ד. יתר הדירה נפגעה. אבל מי שנמצא פה בתוך הממ"ד, בתוך החלל הזה, שום דבר. אני חושב ביטחון למיטב ידיעתי, אבל כל מי שהיה לו מרחב ביטחון והיה בפנים, כולל פה, בחדר שהייתי בו עכשיו, ובגרמי המדרגות בבניין שנפל, לא קרה להם כלום. מי שהיה במרחב מוגן, ניצל. ונשמרתם מאוד על נפשותיכם, כך אתם מצילים את עצמכם. וכך אתם גם עוזרים לנו לנצח את הברברים האלה בטהרן, הם ישלמו מחיר מאוד כבד על רצח ילדים ונשים ואזרחים חפים מפשע. אנחנו נשיג את כל המטרות שלנו ונסיר את האיום הקיומי הכפול, גם של הגרעין וגם של אלפי טילים כאלה. זה לא יהיה, אנחנו נצחים.